שלום חברים, היום אנחנו נדבר לאוזניות WebFun מדגם G100 Gaming Earbuds. אפשר לראות מאחורה את הפרטים הטכניים. הקופסה מגיעה בצבע שחור, צורת ריבוע, פשוט למראה, לא משהו מיוחד יותר מדי, מאוד קטנה וגם קלה. אז בואו נראה מה יש בפנים. אפשר לראות פה ישר את הקופסה של האוזניות. מה עוד יש לנו בקופסה? בואו נראה. אוקיי. מדריך למשתמש. עוד ארבעה מטעמי אוזניים. כבל USB-C. כן, USB-C. יאללה, בואו נסתכל על האוזניות עצמן. קופסה פשוטה למראה, צבע שחור. קצת פשוט. לא משהו יוקרתי מדי. האוזניות עצמן יוצאות בצורה כלפי מעלה, מגנט. בואו נסתכל מקרוב. נראות די דומה לאיירפודס, אפשר לשים לב שזה די ההשפעה או העתקה. אבל יש פה קצת פן של גיימינג, צבע שחור, סמל כזה מגניב של גיימינג. למטה זה החיבורים של החשמל, ככה הם ניתנות בתוך הקופסה. יש פה סמל כזה, שהוא גם, כן, הוא גם טאץ'. לפי מה שהבנתי זה הכפתור טאץ', איתו אפשר לשלוט על אוזניות. בוא נשים אותם חזרה. כן, ימין נכנס לימין, שמאל לשמאל, ונטענות, וזה גם מואר בצבע כחול. אוזניות דומות לאיירפודס, רק שהן שחורות, זוויתיות יותר, הן יושבות בתוך האוזן בצורה בטוחה ונוחה. איכות החומרים טובה, לא יותר מזה. הפלסטיק מרגיש טוב ביד ובאוזן. הקופסה שמגיעה היא קטנה וקלה, אך הפלסטיק מרגיש זול. לפי היצרן, חיי הסוללה מגיעות ל-4 שעות, והקופסה שלהן יכולה להטעין אותם 4 פעמים נוספות, לפני שצריך להטעין בעזרת כבל USB-C. בשימוש שלי, שאני חוויתי, האוזניה החזיקה מעמד 4.5 שעות. אז לגבי משחקים בטלפון, שיחקתי בפאבג'י, פורטנייט, שמתי לב שבאמת יש איזשהו יתרון קטן אולי, הן נשמעות מאוד חדות, ההיי מאוד חד גבוה מודגש, ואז אפשר לשמוע צעדים קצת יותר ברור מאוזניות רגילות, אז זו תוספת לא רעה בכלל. אוקיי, בוא נדבר על נוחות. על מנת לקבל את הסאונד הטוב ביותר, זה חשוב מאוד שהן ישבו באוזן כמו שצריך. לשמחתי האוזניות ישבו בצורה מעולה באוזן, בלי צורך לשנות מטעמי סיליקון. שמעתי מוזיקה בבית, עשיתי ספורט בחוץ ולא הרגשתי באי נוחות בכלל. האוזניה ישבה בצורה בטוחה והם לא נפלו. אוקיי, בוא נדבר על קישוריות. החיבור לאוזניות טוב מאוד, לא חוויתי גמגומים כאשר הטלפון היה רחוק ממני. כאשר הייתי בחוץ לא חוויתי שום ניתוקים והם לא נפלו אפילו לאחר אימון ארוך וקפיצות במקום. בשיחות טלפון שמעתי את הצד השני טוב, והצד השני דיווח ששמע אותי צלול וברור, אף על פי שהייתי ברחוב רועש. לאוזניות כפתור טאץ' קטן שמתפקד לא רע, הוא מגיב בקלות ובמהירות אך לא ברמה של איירפודס. בנוסף הן מגיעות עם כפתורי טאץ' עם שליטה בעוצמת השמע. שימוש במוזיקה. איכות הסאונד טובה יחסית למחיר הנמוך, שהוא כרגע עומד על $20 בלבד. עמיד מאוזן וצלול, הגבוהים חדים ונקיים, והבאס קצת מודגש מדי לטעמי. ווליום גבוה, הבאס ממש משתלט על העניינים, ולא לטובה. במוזיקה האלקטרונית האוזניות מככבות, אך בז'אנרים אחרים פחות. יש לאוזניות מצב נורמלי ומצב גיימינג, אמורים ללחוץ 3 פעמים על האוזניה הימנית כדי להחליף ביניהם, אך לעיתים רחוקות זה מצליח. אני לא חיבבתי את מצב הגיימינג, משום שהבאס נהיה חזק מדי ומשתלט על הסאונד. מצב נורמלי היה הטוב מבשניים וסיפק חוויית שמיעה לא רעה. אז לסיכום, ה-G100 של WebFun מצליח לתת תמורה לא רעה למחיר. הייתי ממליץ עליהן לחובבי באס מוגזם כמו ביטס, ולא לאנשים שאוהבים מוזיקה קלאסית, ג'אז, בלוז וכדומה. הן מכוונות לחובבי גיימינג וגם מוצבות בהתאם. אני בטוח שכל ילד ישמח לקבל אותן למולדת ולהשוויץ בפני חבריו. אז היתרונות, צליל מאוזן, נוחות, עמידות למים בתקן IPX5, יש להם שליטה בווליום ובלוטוס גרסה 5.
החסרונות, זמן סוללה, פלסטיק זול וסאונד לא מלהיב. אז זהו חברים, אם אהבתם את הוידאו, אתם מוזמנים לעשות לייק ולהירשם לערוץ, אני אעריך את זה מאוד. אז שיהיה לכם אחלה יום. יאללה ביי.